טייסת אדירה. אני משווה את זה לאיזה סרט קאובוי כזה, שרואים שהיא נכנס הלוחם המצולק, השרוט, אבל המנוסה, שהוא עשוי ללוחת ומנצח בכל הכבוד. זוהי 201. אני מאחל לטייסת הזאת שתמשיך להיות סמל בחיל האוויר לאורך שנים רבות, שתדע רק הצלחות, והיא תמשיך לסמל את חיל האוויר המתגבר על קשיים, המשגשג, המצליח. טייסת האחת הוקמה ב-17 באוגוסט 1969 כטייסת הפנטום הראשונה בחיל האוויר. שבועות ספורים לאחר קליטת המטוסים, נלחמים אנשי ומטוסי הטייסת במלחמת ההתשה. כניסת הפנטום לשירות במהלך המלחמה אפשרה לחיל פעולה בטווחים אסטרטגיים. במלחמה נפל מפקדה הראשון של הטייסת, שמואל חץ. במלחמת יום הכיפורים מהווה מערך הקורנס ובתוכו טייסת 201 את חוד החנית של חיל האוויר, הן במשימות תקיפה בעומק שטח האויב והן במשימות הגנת שמי המדינה. של העיר והשדות הרחבים, וכשהלילה מעליו והשמיים מתחתיו ועל הארץ כוכבים, עמוק עמוק בתוך הלב, בתוך הראש המסתובב, מן הקצה מן הפינה תמיד עולה המנגינה. ואלה העומדות בתור עם זוג עיניים כחולות וציפורניים החולות אשר קוראות לו שיחזור מכל האור, מכל הלב ושוב אלייך מתקרב. את יכולה מתוך שינה לשמוע את המנגינה וזה הולך ככה לה לה לה